שלום וברכה, היום נלמד הלכה בסדר אגידת ארבעת המינים. אני אתמצת את הדברים, כמובן יש לנו סך הכל שתי דקות. בשלושת המינים, שזה לולב, הדסים והערבות, שהם נאגדים יחד, מצווה לאגוד את הלולב, קושרים אותם יחד. הספרדים, המנהג הוא, לוקחים את הלולב, יש לו את השדרה, זה המקום החלק הזה, אתם רואים חלק חלק, לא שיש איפה שיש דירוג של העלים, לא מאחורה. שמים אותו על השולחן כשהחלק מולנו. שמים הדס אחד בצד ימין, הדס אחד בצד שמאל. הדס שלישי, גם כן נמצא בצד ימין, נוטה כלפי מעלה. ערבה אחת מצד ימין, ערבה אחת מצד שמאל. וקושר אותם ביחד. לאשכנזים יש שנוהגים, שמים את כל ההדסים מצד ימין, את הערבות מצד שמאל. יש נוהגים, כמו שאני אמרתי, הדס אחד מצד ימין, הדס אחד מצד שמאל, הדס שלישי נוטה ימינה. מה שכן צריך להיזהר, שההדסים יהיו יותר גבוהים מהערבות. אסור שהערבה תהיה מעל ההדס. כתוב בספרים, מי ששם את הערבות שהם יותר גבוהים מההדסים, הרי זה מסתכן בנפשו שעבר על דברי חכמים. לכן, וכמה קשרים, מעיקר הדין, קשר אחד מספיק. המנהג הוא עושים שלושה קשרים, על פי הסוד עושים 18 קשרים. זה לגבי המצווה של אגידת הלולב, וכמובן יש בזה עוד פרטים רבים, בספר כי בא מועד, לא נוכל להאריך בזה. תודה רבה וחג שמח.